السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. התגזענות מגעיל בטלוויזיה של תוניס, כן, העילה דגל ישראל, ספר. כן, אז כנראה שאנחנו עדיין לא כל כך אהודים בעולם הערבי, משום מה דווקא בתוניסיה, למרות תקופת המונדיאל, תשימו לב לזה. תכף יהיה את זה. אז אתה... صغار كبار دوك لا بالمرصاد ولا يهمك يا عادل، بالمرصاد ولا يهمك. لا والله كي تحكوا علم على المباشر ما تدخل التاريخ تو. لا ما نجمش نعرفوا، هربوا، هو بيدو خاف، هو بيدو خسرت له خزره نتاع عربي ما يفهم شيء، هرب خاف. حرق من عند ربي، باش انا ديما محروقين. אם אנחנו היינו אומרים פנים של ערבי, אז היו מאשימים אותנו בגזענות קשה. כן, אז כמו שראינו מיד לאחר המשחק ככל הנראה בין ברזיל לסרביה, בטלוויזיה התוניסאית מנסים להעביר לאולפן את התחושות מרוסיה, שם לא כל כך מסתירים כנראה את היחס שלהם כלפי ישראל. נזכיר שזאת לא הפעם הראשונה שהסיטואציה הזאת קורית במונדיאל, כשתושב חולון נקרא יחד עם משפחתו לאימות עם קבוצת אוהדי תוניסיה לאחרונה אחרי המשחק שם נגד בלגיה. האוהדים התוניסאים לא אהבו במיוחד את העובדה שהמשפחה הישראלית מסתובבת עטופה בדגלי ישראל, ומיד לאחר מכן תקפו אותם. לא נעים, רק נאמר תודה רבה לרותי חי סעדון מכפר יונה דרך מר ממו מתוניס על העזרה בתרגום שראינו מקודם. עד לתוניס התקשרת. עד לתוניס. גולי, תודה רבה.